די חזק. מלווה, את רוצה לשמוע מה היה לי בגוזה? הייתי באוטו, רציתי כבר לעוף משם, ובדרך רק צריך היה לעשות ישר ואחר כך מישהו כזה לבן באוטו, מרצדס, כזה גדול, ואחר כך הוא שבר לנו גדול הסמנכ"ל לאוטו, גדולה. בוקר טוב. איך קוראים לחברה, אדוני? יחס הסעות. יחד הוצאות? הסעות. יחד הסעות. יש טלפון? כן. מה הטלפון? לא נורא, לא קרה כלום, קוראים. 08? כן? שנייה. לא נורא, זה קורה. מה קרה? לא, שלי קצת. אתה מחפש תגור מספר טלפון של יחד? כן. יחס או יחד? יחס. יחס? לא יחד. יחד הסעות. אפס 8 כן. 652 כן. 27 כן. 92. איך קוראים לך, אדוני? איגור. איגור? כן. בסדר, אני ברכב. בסדר? שנייה, אני גם זה פשוט לדעת. בבקשה.